<עיומית> עם הרב יצחק שלום לכולם, אנחנו בעוד תוכנית של השעה ימית, מה שלומכם היום? שבוע טוב, זהו, פתחנו שבוע חדשה, חדש, כאשר פרשה חדשה, אנחנו רוצים לראות היום כמה דברים כיצד אפשר uh, לקבל קצת יצירתיות. ניקח uh, מודל שנמצא בעולם האימון, שנקרא מודל וולד דיסני ליצירתיות. זה נלמד מוולד דיסני, כיצד אפשר... Uh, ליצור דברים, ליצור דברים, לייצר דברים, לא ליפול בדרך, לא להישבר במהלך המסע. נראה מה קשור לפנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, שהשיב את חמתו של בורא עולם מעם ישראל, יהושע בן נון, שמקבל את המטה להמשיך להנהיג את עם ישראל לתוך ארץ ישראל. למה דווקא יהושע? למה לא מישהו אחר? מה זכה יהושע שאחר לא היה לו? ננסה ללמוד מה קשור אלינו. רב חיים שמואלביץ על הדרך של האדם להתעלות כלפי מעלה. מה קורה חושים בן דן ומה עם הקבצן ברכבת, כל זהות בתחום שלפנינו. לכן איתי באולפן, מוטי קופר הטכנאי ברדיו קול חי, מאיר ליבוביץ' פה באולפני הידברות, ואנחנו בעזרת השם מתחילים. טוב, בואו נלך אחורה. השנה 1919. אדם שהוא וורלד דיסני, שאתה יודע, משתדל להיכנס לעולם האנימציה, האיורים, והוא מפוטר מהעיתון בו הוא עובד. מסיבה מאוד מאוד פשוטה, הבחור לא יצירתי מספיק. אין לו, אתה יודע, אין לו את זה, אין לו את זה. מצטערים? אין לו את יכולת הדמיון שצריך למאייר מוכשר, והוא מפוטר. ואותו אחד שמפוטר, באמת, יחד עם אח שלו עוברים לקליפורניה, ובעצם מתחילים את האולפנים, שאנחנו מכירים כאולפני וולט, דיסני, דיסנילנד, וכל, כל ההפקה האדירה הזאתי ש... למעשה הוא זכה למעלה מ-22 פרסי אוסקר, שאין אף אחד שהצליח עדיין לשכפל את זה. יצירה של אלפי אלפי יצירות אומנות בתחום הזה, ולמעשה אנחנו צריכים להבין איך, איך עושים את זה, איך אפשר להיות יצירתיים בתחומים שלנו. לקחו אותו ובעצם ניפ, מיפו אותו, מה הסוד שלו, איך הוא היה עושה את זה, וגילו שלמעשה לוולד דיסני הייתה שלוש דמויות. שלוש דמויות שהוא היה נכנס אליהן, וכאשר הוא היה מדבר איתך, לא תמיד היית יודע איזה דמות נכנסה לחדר. איזה דמויות? הדמות הראשונה היא הדמות של החולם. בואו נלמד על הדמויות, ואחרי זה ננתח כל אחד מהם ונראה מה זה קשור אלינו. אבל הדמות הראשונה היא הדמות החולם. זה שיש לו, אתה יודע, חזיונות, ורעיונות, ושאיפות, והרב, בואו נעשה, וכדומה. ויש את הדמות השנייה, שהיא הדמות של המציאותי. טוב, בוא, הבנתי מה שאתה רוצה, הבנתי, אתה עף לי גבוה, החמוץ שלי, בוא תרד לקרקע. בואו ננסה לראות איך הופכים את הרצוי למצוי. תוכנית עבודה מדויקת, לא רק להישאר בעולם של חלומות. כי מי שרק חולם, אז הוא צריך להתעורר מתישהו, מה שנקרא. וחלומות לא, לא מגשיבים סתם, אלא אם כן אתה עובד ועובד קשה, יקיריי. ולכן הנקודה השנייה היא הטיפוס של המציאותי, שהוא בעצם לוקח את החלום ומוריד אותו לפסים מעשיים תכלס. מה צריך לעשות כדי להגיע מנקודה א' לנקודה ב'. ואחרון חביב, יגיע האדם שאף אחד לא רוצה אותו, אבל הוא מאוד חשוב לתהליך, והוא הביקורתי. יגיע זה. שיתחיל לקצץ כנפיים. בסדר, תוכנית חמודה, אבל בוא, תראה איזה ליקויים יש לך כאן. תראה, אתה לא צפית שיהיה לך בעיות כאלה ואחרות. החלום הוא מדהים, אבל השאלה היא אם הוא מתאים לתוכנית העכשווית. ולכן הביקורתי הוא הדמות השלישית שבעצם נכנסת. אנחנו לא אוהבים את הביקורתי, הוא בדרך כלל קוצץ לנו כנפיים. אבל אם נהיה אמיתיים, שאף אחד לא ישמע, בדרך כלל דווקא בזכות הביקורתיים, אנחנו מגיעים לאן שאנחנו מגיעים. אם אדם יהיה מסוגל לקבל ביקורת, לא להדוף אותה חזרה, לא להתגונן, לא להתעצבן, אלא לקבל את האמת ממי שאמרה, בסופו של דבר, אולי זה ייטיב איתו וישנה את כל מסלול חייו. היה, היה קבצן, ככה שמעתי, קבצן שעמד ברכבת וקיבץ נדבות. קבוע, זה המקום שלו, זה הרכבת שלו, וככה הוא אוסף, מההוא קצת, מההוא קצת, עד שיום אחד הגיע לרכבת איש עסקים. כמובן שהקבצן... אתה יודע, התביית עליו, ראה אדם שיש לו אפשרות אולי לעזור קצת, ניגש אליו, מושיט את ידו, ואתה יודע מה, כאילו, יאללה, תן קצת משהו. אז איש העסקים אומר לו, לא, תקשיב, אני, אין לי כרגע מה שתתן לך באמת, אני מכהן לי איזה משהו אה, בכיס, אבל אני אתן לך עצה. אני מגיע מעולם העסקים, ובעולם העסקים לא מקבלים שום דבר בחינם. אתה מבקש ממני כסף, מה אתה נותן לי? מה אתה נותן לי? אל, אל תזכה אותי במצוות, אני מזכה אותך במצוות חסד, מצוות צדקה, מצוות ואהבת לך כמוך, מצוות והלכת בדרכיו, אה, לרחם על העניים, כל המרחם על ה... בסדר? אז יקירי, אל תזכה אותי במצוות זה, תן, תשאיר את זה לי, בסדר? תרשה לי לבחור לאן אני רוצה להשקיע את כספי הצדקה שלי. מה אתה נותן לאחרים על מנת שתקבל? בעולם העסקים ככה זה עובד, אומר לו, אם אתה לא נותן, אתה לא מקבל. נקודה. הגיעה הרכבת של העסקים, <tip> עולה על הרכבת, נפנף לשלום דרך החלון לקבצן, ומשאיר אותו עם שוקת שבורה. תכלס, דרשה דרשה, אבל שום קאש, תמיד שהוא מזומן. תודה רבה, תודה רבה לך, באמת, תודה רבה. הקבצן יכול היה להתעצבן, קמצן, אתה מבין? איזה עשיר מגעיל, לא היה לך משהו בכיס, תאם, תחמן, תן לי איזה משהו, אני אקבל גם אשראי, מה הבעיה שלך? טוב, הוא יכול היה להתעצבן. במקום להתעצבן, הוא חשב על מה שהוא אמר לו. תקשיב, הוא אמר לך משהו נכון. הוא דיבר איתך דברים עם, עם טעם, מה אתה נותן? תחשוב איך אתה יכול להכפיל את כמות הצדקות שתקבל אם תיתן משהו קודם. טוב, מה יכול לתת? קבצן, הוא קבצן, הוא לא סתם קבצן, אם היה לו אז הוא לא היה, אתה מבין? הוא החליט, מה אני כן יכול לעשות? אז בדרך לרכבת יש שדות מאוד גדולים של הפקר כאלה, סתם. זה לא שנת שמיטה, אז אצלהם היה, אז הוא החליט לקטוף פרחים. הוא יקטוף פרחים, ישים אותם ככה בדליים קטנים של מים, וזה מה שהוא יחלק. זה לא עולה לו כסף, מאמץ, אין לו שום בעיה להתאמץ. הוא עובר דרך שדות הפרחים הגדולים האלה, שדות של הפקר, והוא מתחיל לקטוף פרחים. שם אותם בתוך אגרטלים קטנים כאלה, בדלי מים, והוא מגיע לרכבת, ומתחיל קודם כל לתת. והוא בא לבן אדם, שלום, שלך לך יום מקסים, תן לו פרח, אולי תתן לי משהו בצדקה. או, פה אנשים אחרי שהם קיבלו, ליבם היה יותר פתוח, על מנת גם להחזיר, והוא קיבל. עד שיום אחד... כעבור שלושה חודשים, את מי הוא רואה? יפה, לא אותי, את האיש העסקים הזה. הוא מגיע באותה שעה, הם נפגשים, מגיע אליו העני, שולף לו פרח, אומר לו, אדוני, בבקשה, תן לי תמורה צדקה. איש העסקים, תקשיב, מתפעל ממנו, אומר, אתה תאמין לי, אתה, אני רואה שאתה בחור רציני. דיברנו במקום להיפגע, כי אחרי זה חשבתי אולי פגעתי בך, אולי לא דיברתי כראוי, אבל רואה שאת, לא רק שלא נפגעת, אלא יישמת את זה, תקשיב, מבחינתי, אתה כבר לא קבצן. אתה ממש איש עסקים. הנה, אתה נותן, מוכר, קונה, תקשיב, אתה פשוט איש עסקים רציני. נפרדים, נותן לו צדקה, עולה לרכבת ונעלם. הקבצן שומע שוב משהו שאיש עסקים אומר לו, אני לא קבצן, אני איש עסקים. תקשיב, נכון? הנה, אני נותן, מקבל, מה, אני שונה מכל אחד גדול שגם כן בוחר עם מכוניות, לא יודע, מוצרי חשמל, אני מוכר פרחים, אבל בואו נשדרג את זה. ואז הוא החליט לעשות קצת משהו יותר מזה, עם הצדקה שהוא קיבל, הוא השקיע בסנדוויצ'ים, והוא התחיל לעשות כל מיני סנדוויצ'ים כאלה חמודיים, עם חסה, עם טונה, עם, לא יודע מה עושה שם, עם ביצים. הוא פשוט פתח דוכן קטן, ברכבת, עד שבשלב מסוים אנשים יתרגלו, יש את ההוא עם הסנדוויצ'ים. איזה יופי. סנדוויצ'ים טריים שהוא היה קם מוקדם בבוקר להכין. לא היה לו עולה הרבה כסף שאכילו סנדוויצ'ים זה לא הוצאה גדולה. הוא היה לו משתמש בכסף של הצדקה. לאט לאט הבחור שלנו, תקשיבו, פתח דוכן, אני אומר לך, של סנדוויצ'ים, שאנשים היו קונים ממנו גם לעבודה, לארוחת צהריים, הוא ככה עברו את הסנדוויצ'ים שלו. כעבור שלושה חודשים, פוגש את העשיר הזה, את האיש העסקים. איש עסקים, שניהם כבר אנשי עסקים, לוחצים ידיים כגברים, ואומר לו, תראה מה זה, לפעמים דווקא הביקורת, אם נקבל אותה נכון, יכולה להצמיח את האדם לגובהי מרומים, מציע לו איש עסקים, תראה, אבטח סניפים כבר, וכך היה, עד שהוא פתח סניפים. כל תחנות הרכבת, ומה שהיה, היה, לא יודע. אבל לענייננו הנקודה העיקרית, קודם כל בואו נתחיל. שלוש דמויות, בואו ניקח את זה לחיים שלנו. כל אחד מאיתנו עכשיו ייקח את הזמן לחשוב מה הוא היה רוצה. אז שלב ראשון, חלום. שלב החלום, הדמות של החלום, אני אומר לך, אצל, אצל וולט דיסני, אלו חדרים נפרדים לכל דבר. להיכנס לחדר, וממש להיכנס לדמות של החולם. בלי לקצץ לו כנפיים, בלי לרדת עליו, בלי ל... אה, זה לא מציאותי. תנסה לחשוב הכי גבוה שאתה יכול. למה אני אומר לך הכי גבוה שאתה יכול? ראיתי בשם רב חיים שמואלביץ, והוא אומר כך, האדם יכול להגיע עד היכן שהוא חושב שהוא יכול להגיע. שמעת משפט? עוד פעם, האדם יכול להגיע עד היכן שהוא חושב שהוא יכול להגיע. אז אם אני לא מאפשר לעצמי אפילו לעוף על כנפי הדמיון, מה אני מסוגל? לאן אני יכול להגיע? בלי עכשיו, אבל איפה? בוא, תהיה מציאותי, עזוב מציאותי כרגע. כרגע אני נמצא רק בחלום, שהשמיים... זה הגבול. כי בינינו עכשיו, אף אחד לא באמת יודע מה היכולות שלו, או מה יכול לצאת מהיכולות שלו, בסדר? החפץ <חבצחם> חיים <חבצחם> הידוע בפרשה של השבוע, הוא מדבר על השבטים, מונים את השבטים, ואז מונים את שבט דן. כאשר שבט דן, לא הייתי בונה עליו כמשפחה גדולה, כי כידוע, דן היה לו רק בן אחד, ושמו היה, יפה, חושים. ולא רק שהיה לו בן אחד, חושים, אלא גם חושים היה חרש. אתה מבין? גם בן אחד וגם חרש. לא יודע, לא יודע. אני לא רואה פה עתיד, כביכול, אתה מבין? יש שידוכים, לא, לא יודע, לא יודע, אני לא רואה, לא יודע. נראה לי לכאורה, בלי הדמות של החולם, לא, לא כל כך אה, כיוון. אומר רחבי צררים כך, מסביר רחבי צררים ואומר, אלה בני דן למשפחותם. ארבעה ושישים אלף וארבע מאות. אומר רחבי צררים, כאן גילתה לנו התורה. כי אין חוכמה ואין עצה נגד השם. תקשיב, כל השכל וכל התכנוני וה, והכל המציאותי והביקורתי, אין להגיע אליהם, כרגע ממש לא. למה? כי בפועל, אם אדם מסתכל על זה בעיניים אמוניות, נקרא לזה, אין חוכמה ואין עצה לנגד השם. הוא מסביר. והנה לבנימין בן יעקב היו עשרה בנים. לבנימין, לא לדן. לבנימין היו עשרה בנים. תקשיב, הייתי מצפה עשרה בנים, אתה מבין? הם יהיו מעצמה. יהיו מעצמה, נכון? כך עוד כמה דורות, מעצמה. ואילו לדן היה אחד, כמו שאנחנו אמרנו, חושים, יופי. ועוד זה לא רק שהיה בן יחיד, אלא זה היה גם חירש. כמו שאני אומר את הגמרא המסכת סוטה, ואף על פי כן, אוקיי, זה מתחיל עם עשרה בנים, זה מתחיל עם אחד, וחירש. כמה אתה חושב שיצאו במשפחות האלה? מה אתה אומר? עוד כמה שנים. מה לפי דעתך סדר הגודל יהיה? פי עשר? הרי יש לזה עשרה, אבל זה יותר מפי עשרה. כל אחד שם, גבר, גבר. חושים, אתה יודע, בעזרת השם, אתה יודע, לא יודע. אומר הרב ככה, היינו שמתחילה היה נראה שעל דן לקנא בבנימין, שבט דן שיש לו רק בן אחד, וחירש. אני מסתכל על אח שלו, הנה, שיחק אותה, הוא הביא עשרה ילדים. מה אני אחד? מה, למה השם? למה? למה? לא יפה, לא יודע, לא, לא פייר. אך לבסוף, אומר החפץ חיים, במניין בני ישראל, בפרשה שלנו, מצאנו בדיוק ההפך, שמעשרת בני בנימין לא עלה מניין בני שבטו, כי אם 45,600. שימו לב טוב, משבט בנימין עם עשרה בנים, סוף התהליך, 45,600. ומדן, מבן אחד, כמה יצאו ממנו? 46,400. יותר משבט בנימין עם עשרה ילדים. מה זה הדבר הזה? אומר החפץ חיים כך. מסיים אחרון, מכאן יש ללמוד. שמי שהשם חפץ בו, אם אנחנו נזכה שהקדוש ברוך הוא ירצה בנו, יוכל להצליח מבן אחד יותר ממי שיש לו עשרה בנים. הבנתם? אם השם ירצה, ואנחנו צריכים בשביל זה לחלום שזה אפשרי קודם כל, אנחנו נראה שהברכה של שבט דן, כאשר יעקב בירך אותו, זה לישועתך קיווינו כל היום. תאמין, לשאוף ולהאמין, לקוות שיהיה טוב. אומר הרב, יותר ממי שיש לו עשרה בנים, וכן הדין אומר הרב בנכסים. בוא, בוא נעבור לתחום אחר, אומר הרב, לא רק כ, אה, ילדים. כשילדים, אתה יודע, נחת, אנחנו רוצים הילדים. אז יכול להיות שתקבל מילד אחד נחת יותר מכל אחד שיש לו עשרה בנים ופחות נחת. אבל גם בעסקים, let's talk business here, לדבר פה עסקים, אומר כך, יש לך אני בעין שמצליח ושמח בחלקו. תשמע, שמח בחלקו, לא מרוויח מיליונים, אבל אתה יודע, מסתדר, חמוד, שמח בחלקו. יש גם השגחה פרטית לעניים אולי יותר מאדם עשיר אפילו. אני השבת הייתי בסמינר של ערכים, איך אני קצת צרוד. ניגשו אליי זוג אברכים, מה שנקרא אברך ואברכית, חמודים, צדיקים, ממש צדיקים. שהאישה אומרת, יש לי סיפור לספר לך, אף שרציתי כבר איזמן לספר לך. ש... היא אומרת שהיא התחתנה עם בעלה, ובשלב מסוים, אתה יודע, הגיעו הילדים. ולאט לאט היה קצת מצב כלכלי לא הכי eh, קל, והבעל החליט, התלבט, אני אצא לעבוד, לא אצא לעבוד, אתה יודע, בכל זאת, זוג מכובד, מה, מה עושים? והם נכנסו לי כבר לחובות בשכירות של עשרת אלפים שקל. עשרת אלפים שקל חובות. של שכירות, אתה מבין, אתה צריך לשלם על זה, לא יעלה איכשהו. האישה התפללה, בבקשה, בורא עולם, תזכה אותי, שנזכה שבעלי ימשיך לשבת ללמוד תורה. עם אמונה אמיתית אתה יכול לעזור לי, בורא עולם, בבקשה, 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 והתפללה ממש חזק. היא מאוד פחדה, שבעלה, זה החלום שלה, שבעלה ישבת ללמוד תורה. איזה נשים צדקניות, כאילו, אוף, אוף. מה יהיה איתנו, מה שנקרא? בקיצור, מתפללת, הקדוש ברוך הוא בבקשה, ובשלב מסוים, חברה שהייתה שהיית איתה בתיכון. תבינו, בתיכון זה לפני הרבה מאוד שנים, כן? והיא קצת מתקרבת, בעלה לא של האישה השנייה, והיא מחליטה לבוא אליה לשבת. להיות אצלם בשבת, היא בעלה לא בעניינים, אבל היא רוצה לבוא לעשות שם שבת. והיא עושה את השבת עם התפעלות מאוד גדולה, ובשלב מסוים בצאת השבת היא נותנת להם מתנות, קצת לילדים, קצת לזה, והיא נותנת להם מעטפה. והיא אומרת, זה בשבילך ובעלך. טוב, היא פותחת את המעטפה, מה כבר יכול להיות במעטפה? אה, שוברים לאיזה חנות מכולת, כרטיס ספר באיזה משהו, לא. מה היה במעטפה? נו, תגידו לי אתם, יפה מאוד, נכון? עשרת אלפים שקל! מה? כאילו, מה? מה קורה פה? עכשיו, היא לא סיפרה לה כלום, לא דיברה איתה על החוב, לא אמרה לה כלום. היא רק, עכשיו, את בעלה פתחת מעטפה, ורואה את העשרת אלפים שקל, ואומר לאשתו, מה? למה אמרת לה? כאילו, זה קצת מבזה אותנו, כאילו, מה אמרת לחברה שלה שאנחנו צריכים כסף וזה? היא אומרת, אני לא אמרתי לה כלום, אני לא אמרתי, אני לא אמרתי מילה. והיא אומרת, טוב, תחזיר לי את הכסף, זה המון כסף. והחברה מתקשרת אליה, אומרת לה... מה, זה המון כסף, למה למה נתת לנו את זה? אז היא אמרה, אני יודעת שבעלך לומד תורה, ואתם בית של אברכים, ואני מתחזקת, ושאלתי את אחד הרבנים, מה מה כדאי להתחזק, כי היה קצת מצב בריאותי, לא מי יודע מה, אז הוא אמר, תתחילי להסר. אז החלטתי שאני מעשרת, והרבה זמן לא הסרתי, אני, יש לי הרבה מאוד זועז, ואני לא יודעת לאן להסר, לא יודעת לאן לתת, איזה ארגון, מה ארגון, לא מאמינה לאף אחד, מה שנקרא, אתכם אני מכירה, ואני יודעת שאתם בני תורה, אז נתתי לכם את המעשרות שהצטברו לי. צריך לפתוח קצת את עולם הדמיון, מה שנקרא. מה בורא עולם יכול לעשות? לכן אומר פה החפץ חיים, לכן בנכסים, יש לך אני שמצליח ושמח בחלקו, ולהפך, יש עשיר שאינו מצליח, כי עושה כולם השם. כל מה הקדוש ברוך הוא, זה הכוונה, לישועתך קיוויתי השם, וזו העבודה שלנו, קודם כל, להיות בגדר החולם. כשאני אומר החולם, זה יפה מאוד. זה טוב מאוד לחלום, אבל הדמות השנייה, שמיד צריך להתכנס אליה, זה לא רק לחלום, זה לא מספיק רק לחלום, זה הדמות שלה, מציאותי. וולט דיסני, אחרי שהוא חלם בגדול, והיה לו תוכניות, והיה לו דמיונות, אחרי זה הוא אמר, אוקיי, תכלס, איך אני מביא את החלומות האלה למציאות? בואו נשב, נעשה תוכנית אופרטיבית, מעשית. לא להישאר רק בחלומות. גם תפילה זה מעשה, אין לי בעיה, אבל תחשוב מה אני צריך לעשות. על מנת לקדם את המציאות של החלום להתגשם. ופה, אתה יודע, יש סדר עבודה, מה לעשות, איך לעשות, תוכנית רצינית, מסודרת, כל יום, מה אני צריך לעשות? וזו נקודה מאוד חשובה לדעת את זה. אבל גם פה, לא לזלזל בכוחות שלך כבן אדם. כי הרבה פעמים, אחרי שיש חלום, אתה אומר, כן, אבל רב, מה, מה הסיכוי שאני אעשה את זה? איך אני אעשה את זה? שב, תתייעץ, תחשוב איך אני יכול לעשות את זה. אל תזלזל בכוח שלך לכן בפרשה של השבוע, פרשת פנחס. פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, שהשיב את חמתו של בורא עולם, עד כדי כך שבורא עולם תיאורטית רצה להשמיד את עם ישראל. ואדם אחד, לא עשרה, לא ישיבה שלמה, לא, לא משפחה שלמה, בן אדם אחד שעשה את כל המהפך. כמו שבן אדם אחד, אדם הראשון, גרם לחורבן כזה גדול, כך בן אדם אחד... יכול לגרום לתקומה כזו גדולה. איך עושים את זה, ואיך מעבירים את זה לפרסים מעשיים? כל זה ועוד, אחרי הפסקה קצרה, וכבר חוזרים. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום אנחנו לומדים את המודל ליצירתיות של וולט דיסני, אותו אדם שיצר את כל הדמויות של הסרטים המצוירים, כמעט המפורסמות ביותר. עם דיסנילנד, אותו פארק גדול, וכן הלאה וכן הלאה, כל ההפקה הענקית הזאת, המיליארדים שגלגל בחברה שלו. ואנחנו מנסים ללמוד, מנסים ללמוד מהטובים ביותר בכל מיני תחומים, ולקחת את התובנות האלה לחיים ולמערכת הערכים שלנו. כאשר לקחו אותו וניתחו אותו, גילו שלמעשה לוולט דיסני היו שלוש דמויות, אמרנו. הדמות של החולם, זה שבאמת הגה את כל הרעיונות הכי מטורפים, הכי מעניינים, הכי יצירתיים, בלי לשים גבולות, הכוונה היא גבולות, מבחינת היצירתיות, לא להגיד, לא, זה לא אפשרי, מה איך אני אעשה את זה וכדומה. קודם כל, אני רוצה להבין את ה-מה. מה אתה רוצה? ואמרנו שאנחנו רואים שעל פי היהדות זה יסוד מאוד חשוב, לקחנו את שבט דן בפרשה של השבוע כדוגמה שלמרות שהוא היה שבט מאוד קטן עם בן אחד וחירש, הוא עוקף מספרית את שבט בנימין שלמרות שהיו לו עשרה בנים, והייתי מצפה לו עתיד ענק וענף, סוף התהליך אנחנו רואים שלשבט דן היו 46,400 ולשבט בנימין רק 45,600. זאת אומרת שלמרות שהוא התחיל עם אחד, בסופו של דבר אתה יכול להגיע מאוד רחוק. קרלנו את החפץ חיים, שהוא אומר, זה בכלל לא משנה מה נקודת ההתחלה שלך. כאשר נקודת הסיום, רק אלוקים יודע, כאשר אתה תחלום בגדול, אבל תעבור מיד לשלב השני של הדמות של, היה, של המציאותי. זאת אומרת, יש יצירתי, יש את החלום, ויש את הדמות של המציאותי. אוקיי, זה האיך, בסדר? זאת אומרת, אם הדמות של החולם זה בגדר המה, מה אתה רוצה, הדמות השנייה זה הדמות שבעצם תוביל את זה למעשה, והיא דמות האיך. אמרנו שבדמות האיך, אמרנו קודם כל, שרב חיים שמואלביץ אומר, מה שאתה מסוגל לחשוב שאתה יכול להיות זה, לשם אתה תוכל להגיע. אם אתה לא תאמין שאתה מסוגל להגיע רחוק, תמיד לא תגיע רחוק. אבל אחרי שאתה מאמין שאתה מסוגל להגיע רחוק, בוא תשלם את המחיר, בוא תתחיל לעבוד ולעבוד קשה, ולא סתם קשה, יום-יום. כך מביא המהר"ל על הפסוק בפרשה, כבשים בני שנה תמימים, שניים ליום עולה תמיד. נתיבות עולם, כך מביא המהר"ל בנתיב אהבת הרע. הוא מביא, יש בן יעקב בהקדמה, שיש מדרש שבן זומה אומר, מצינו פסוק הכולל את כל התורה כולה, והוא שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה פסוק שכולל את כל התורה כולה. בסדר. בן ננס אומר, מצינו פסוק כולל אחר, והוא, ואהבת לרעך כמוך. אוקיי, גם מובן. זה ששמע ישראל, השם אלוקים, השם אחד כולל את כל התורה כולה, יכול להבין. ואהבת לך כמוך, גם יכול להבין. רב שמעון בן פזי אומר, מצינו פסוק כולל עוד יותר, והוא, ואת הכבש האחד תעשה בבוקר, את הכבש השני תעשה בין הארבעיים. טוב, עמד רבי, על פל... רבי פלוני על, על רגליו, אמר, הלכה כבן פסי. טוב, לא, לא, לא מובן, כל המדרש הזה, אני חוזר, שלושה תנאים, האחד אומר שהפסוק שם כולל את כל התורה, כולה זה שמע ישראל, השם אלוהים, זה מובן, אני חושב שזה די הגיוני, אמונה, להאמין שאלוקים אחד, השגחה פרטית, אין לו לבדו, נהדר. אבל... Uh... ואבטחה כמוך, גם זה בן אדם לחברו, יכול להבין כל מצוות הבן אדם לחברו, ויש הרי אומרים שגם חברו זה הקדוש ברוך הוא כביכול, אני יכול להכניס את בן אדם למקום, נהדר. מה קשור עכשיו שני כבשים, עולה תמיד, בפרשה של השבוע, מה? מה? הסביר המהר"ל, יש פה יסוד מאוד חשוב. קיום כל התורה הוא קיום יום יומי. זה לא, אנחנו לא איזה דת שאתה יודע... פעם באיזה חג אנחנו מזכירים את הדת שלנו, או מספיק קצת מחשבות טובות, ושמישהו קיפר לנו את העוונות, וזה הכל. זו עבודה יומיומית, ולא רק יומיומית, שאם לא עשינו יום אחד, עבר זמנו, בטל קורבנו. אין השלמה ברוב הפעמים מיום אחד לש... למשנהו. קורבן שלא הקרבת, זהו, הוא איבד את הזמן שלו. אתה חייב להבין שאתה צריך לעשות יום-יום עבודה. אין חופש באמת, אתה מבין? יש ילדים כבר יצאו לחופש גדול, קוראים לזה. אין חופש. חופש זה הזדמנות לאגור כוחות, זה ללמוד דברים שאולי לא יכולנו ללמוד בזמנים אחרים. זה נדבר שנגיד על בין הזמנים, חופש של הציבור החרדי, אבל בינתיים אין באמת חופש, יש פשוט עשייה, עשייה עם כיוון אחר של עשייה, סגנון אחר של עשייה, אבל במתים חופשי, אומרים לחז"ל. ולכן השלב של המציאותי הוא שלב מאוד חשוב, הוא שלב של עשייה, והדגש הוא עשייה יום. יומית. תחשבו, אם אתם רוצים להגיע למשהו, מה אתם יכולים להתמיד? שוב, כל הרעיון של דף היומי, אני אחזור על זה. סיימו מסכת יבמות שבוע שעבר. אנחנו רוצים להבין עוד יום ועוד יום, לא לפספס. ואם פספסנו, בואו נשלים. בואו ננסה לעמוד בקצב, בואו נצטרף כמה שאפשר, אתה יודע, לקפוץ על העגלה כלשהי נוסעת, כי החיים טסים. אתה אומר, הנה, עוד מסכת פספס, פספסתי. עוד מסכת פספסתי. סתם, מה עשיתי? לא יודע מה. מה, אין לי 40 דקות ביום? בוא, בינינו עכשיו, אני אומר את זה לעצמי, תחזק. מה, אתה לא יכול? בוא, אם זה מספיק חשוב לך, וזה צריך להיות מספיק חשוב לך, אז גם החלום של סיום השום, סיום השס, יכול להיות משהו מציאותי, וזו עבודה עבורנו. ולכן, גם אם אין לי יכולות אולי יותר טובות מכולם, יהושע בן נון זוכה השבוע לקבל את המטה, כביכול, ממשה רבנו, תקשיב, אתה הממשיך שלי. לא הבנים של משה רבנו, לא, לא יודע, גדול הדור שבאותה תקופה, לא יודע מי זה היה, נגיד, והיה, לא יהושע בן נון, שאנחנו זוכרים רגע את המרגלים, כאשר מנו אותו בין המרגלים, מפאת דרגתם, מנו אותו רק חמישי. זאת אומרת, אפילו לא מקום שלישי או שני, שאתה אומרת, אתה יודע, ממש קרוב לצלחת, לא, הוא חמישי, אבל בכל זאת, הוא זוכה. כשאלוקים אומר לו, למה לבחור את יהושע? הוא לא אומר לו, כי יהושע הוא חכם, הוא מבריק ביותר. אני מצטט, ויאמר השם אל משה, קח לך את יהושע בן נון. למה? איש אשר רוח בו. שמעת? איש אשר רוח בו, ושמחת את ידך עליו, וכן הלאה. מה זה איש אשר רוח בו? נראה לי שלקוראת יש רוח קצת, לא? מה, מה, זה, מה זה איש אשר רוח בו? אומר הספורנו, תקשיבו טוב. איש אשר רוח בו, מוכן לקבל אור פני מלך חיים. הוא כל הזמן מוכן ומזומן, מה שנקרא. הריני מוכן ומזומן. כל הזמן בכוננות, תן לי לעשות. מה? סדר את הבית מדרש, סדר את הבית מדרש. משה רבנו יעלה להר, ל-40 יום, 40 לילה, יהושע יחכה לו בהר למעלה. לך הביתה. תשמע, הוא יגיע עוד 40 יום. אתה יכול לישון, תעשה משהו, תשחק עם הילדים. אני מוכן ומזומן, אני מחכה למשה רבנו, איך שהוא ירד, חבל לי על כל דקה. אתה מבין? לא רק חלומות, אני רוצה להצליח. חבל לי על כל דקה. שני קורבנות. עולת תמיד, כל הזמן, להתמיד, להתמיד ולהתמיד. נעשה מה אומר, יש לו שאיפה ותשוקה לקבל, ובזה הוא הגדול מכולם. וחוזר, מוכן לקבל פני אורך פני לחיים, יש לו שאיפה ותשוקה לקבל, ובזה הוא גדול מכולם. הוא הכין הכי הרבה כלים, מה שנקרא. החלום אצלו, החולם הראשון, הדמות הראשונה, היא הייתה מאוד עוצמתית, והוא החליט, אני מגשים את החלום הזה, אני לא זז ממשה רבנו יום, יום, שעה, שעה, תלמידים כסדרם ומוספים כהלכתם. יופי, מה זה נוגע אלינו? בואו ניקח גם אנחנו איזשהו חלום. בואו נחליט משהו שאנחנו רוצים, ובואו ניכנס פנימה ונתחיל לתת את העבודה יום-יום, לא לוותר לעצמנו. קורה שאנחנו קצת עייפים, קורה שיש את הנפילות, לא מתרגש, אתה קם חזרה, אתה ממשיך להילחם, ממשיך להתקדם, ובסופו של דבר, הדמות השלישית היא הדמות אולי הכי פחות חביבה. כי זה נחמד לחלום, זה נחמד לתכנן, אבל זה יותר קשה לבצע. ואם לא יהיה את הביקורתי, שזה הדמות השלישית, שבעצם באמת לוקחת את הנתונים ומסתכל על זה ברוח נכוחה, לראות האם זה מציאותי או לא. לא רק מציאותי בעשייה, אלא מציאותי גם בצורה הטובה ביותר. בואו נדייק את עצמנו. בואו נדייק את סדר היום שלנו. בואו נדייק את המעשים שלנו. אני אומר את זה לעצמי, להתחזק. האם המעשים שלנו הם באמת טובים, זכים וברורים? מה שאתה יודע, אנחנו מעגלים פה פינות. ושם פינות, שכל אחד ינסה לחשוב עם עצמו איך אני יכול לדייק את עצמי, וברור שיהיו נפילות, ברור שיהיו קשיים. עד כדי כך, שחז"ל אומרים על הפסוק בפרשה של השבוע, ובני פלו אליאב. מה זה ובני פלו אליאב? מפרשים כך מביאה ברית אברהם. מה זה? ובני פלו אליאב. פלו, זה הכוונה היא משהו כמו מכוסה ומופלא. כמו במופלא ממך אל תדרוש. מה שאני לא מבין, אז ובני פלו, מי שמרגיש שאני לא מבין למה הקדוש ברוך הוא עושה לי את זה, הנה, חלמתי, אני רוצה לעשות, למה לא הולך לי ובני פלו, גם אם קצת מופלא ממך, אלי אב. הם יודעים שזה הכל מהקדוש ברוך הוא. ואומנם יש אבא, אבל יש גם בעולם הטבע נגיד, אמא, מסופר על הג'ירפה, שהיא, כאשר היא ממליטה את הג'ירפון הקטן, הוא נופל מגובה של שני מטר. ואיך שהוא נופל מגובה שני מטר? היא לא נותנת לו להישאר על הרצפה הרבה זמן. היא עם הרגליים דוחפת אותו להתרומם, להתרומם. למה? כי הג'ירפה אין לה דרך להילחם עם אויבים חוץ מלברוח. ממילא, העולל הקטן שזה עכשיו נולד, הוא חייב ללמוד כמה שיותר מהר לעמוד על הרגליים. אין מה לעשות. אין זמן לפינוקים, אין זמן להתבכיין או להתקרבן. קום על הרגליים. וגם אם תדחוף אותו עוד פעם, הוא יקום עוד פעם. נדחוף אותו עוד פעם, הוא יקום עוד פעם. ללמדנו. הביקורתי זה הדמות שתשים אותנו בתמונה הנכונה, תפיל אותנו לפעמים כדי שנדייק יותר. אנחנו נקום, נחשוב שאנחנו כבר על הרגליים, ועוד פעם יפילו אותנו. לא כדי לייאש אותנו, לא כדי לשבור אותנו, אלא להפך. זכרו את אותו קבצן בתחילת אה, אה, התוכנית שלנו, קיבל את הביקורת, במקום להתעצבן, החליט, אני לוקח אותה לתשומת ליבי. ומיישם אותה. נכון, זה קצת צורב, קצת לא הכי נחמד, אבל זו הדרך כמעט היחידה ללכת לגדול, לצמוח ולהגשים. שלוש דמויות למדנו היום. תחשבו על שלושה כיסאות, שבו על הכיסא של החולם, דמיינו מה אתם רוצים, מה, מה אתם רוצים, רק תחלמו, יופי. תעברו לכיסא השני של האיך, תכלס, איך אני עושה את זה. הכיסא השלישי של הביקורתי. זה הלמה, בואו נראה למה זה יעבוד ולמה זה לא יעבוד, וככה אנחנו נגיע, יהי רצון, להגשמה של הדברים שלנו. עד כאן להיום. תודה רבה למוטי קופריה טכנאי, למאיר ליבוביץ', שאנחנו נתראה ונשתמע, בעזרת השם, תוכנית הבאה, מחר. כל טוב, להתראות. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום איתי אורי שכטר. אורי בא מעולם העסקים, אתה יודע, מנכ"ל של פה, של שם, דברים מאוד מאוד מאתגרים, מאוד מאוד מחייבים, אבל תמיד היה לנו ממשק מעולם העסקים לעולם העשייה החברתית. נתינה, חסד. אז הוא עבר דרך בירור יהדות, אתה יודע, אנשים שרוצים להתגייר, מי אמר שאומרים, לא, אולי הם לא צריכים להתגייר, אולי הם כבר יהודים, לחתן אותם, לדעת, מאיפה הם באו, לך תיסע לאוקראינה עכשיו, מה, מאיפה אני, מה, למה להתעסק עם זה בכלל? לא, יש אנשים שמתעסקים עם זה. והיום, מנכ"ל של עמותה שנקראת משפחה אחת, משפחה שבעצם הוקמה בעקבות, אתה יודע, נפגעי טרור. הצ, הצבא דואג, יחסית, ברוך השם, מאוד מאוד, מאוד טוב, למשפחות שכולות. אבל מה קוראים משפחות אזרחיות, שקרה מה שקרה, או לא משפחות שכולות, אלא פצועים לפעמים? שאתה יודע, הם עד שיראו אותם. טוב, בוא נשמע לך מה שאני מבזבז את הזמן. אורי, בוקר טוב. בוקר מצוין. מה שלומך? ברוך השם. אספר לי קצת מי זה אורי שכטר. אורי שכטר נשוי לקנה. קנה שנתיים ביניך, בין אשר אימצת לך. יש לנו שבעה ילדים, גרים בגוש עציון. ואני כרגע מנהל את עמותת משפחה אחת, באמת עמותה שכל בוקר כשאני מניע את האוטו, אני מרגיש שיש לי משימה מאוד מאוד חשובה, להמתיק את הדין לאנשים שהדין פגע בהם קשות, אנשים ש... כמה זמן עמותה? קיימת. קיימת עשרים שנה. לפני עשרים <תקלה> שנה, ילדה מתוקה בשם מיכל, היה לה בת מצווה, ויום מתי שהייתה צריכה להיות הבת מצווה שלה, היה את הפיגוע בסבארו. <תקלה> אז היא לקחה את כל הכסף שהיה אמור להיות לבת מצווה, ואמרה, אני לא עושה מסיבה, אלא אני עושה אה, לכל הפצועים והמשפחות השכולות מסברו אירוע גדול. וואו. באמת, היא אספה עוד הרבה כסף, ואז אה, קמה עמותה על ידי אה, שנטל ומרק בלסברג, שהם מייסדי העמותה. וזהו, ובמהלך השנים אה, טופלו אלפי משפחות. מה העמותה בעצם עושה? יש כל מיני גילאים. יש את הגילאים הקטנים, ילד מגיע לעמותה בגיל 6. ועד uh, גיל 35 הוא בעמותה. בהתחלה יש לו uh, אח בוגר, mm. uh, בהמשך uh, יש לו קבוצה, יש לו מחנות קיץ, uh, חנוכה, uh, uh, פסח, ובקיץ יש להם שבתות. Uh, מה שיפה גם בעמותה, שהיא מקבלת את כל עם ישראל, mm. יש בה חילונים דתיים, חרדים. וכולם נמצאים בעמותה, כל אחד בפעילויות שלו, כל אחד במסגרות שלו. ובאמת הרצון הוא באמת לתת למשפחות האלה קצת נעימות, ובאמת ליצור איזושהי שפה שרק הם מבינים. לא מזמן הייתי באיזה שבת של צעירים בעמותה, ושאלתי איזה מישהי, בת 25, מה את מגיעה לשבת כזאת? WOW. אז היא אמרה לי, הם היחידים שמבינים אותי. וואו. כאילו, ילדי מה לפי דעתך, בן משפחה כזאת? מה הדבר הכי קשה? אתה יודע, אנחנו מכירים משפחות כאלה, מה לפי דרך הכי קשה אצלך? <אח> הכי <אח> קשה שבשלב מסוים, סלח לי כאילו, למושג ככה, קצת הציני, אחרי הפסטיבל של השבעה, הם לבד. האלמנה עם שמונה ילדים, היא לבד. היא בסוף באלעד, שאחד... אחד ה... נרצחו שם שלושה אנשים, האלמנה עכשיו מתמודדת עם כל יל... ילד וילדה, עם הבעיות שלו, עם הקשיים שלו, עם ההתמודדות שלו, היה שם אפילו ילד בין... שמונה שראה ממש את אבא שלו, נרצח לידו, החזיק לו את היד. וואו. ראה את זה, אז ילד כזה צריך טיפול פסיכולוגי, וצריך התקדמות, וצריך... ובסוף כל הדברים האלה על כתפיים של אותה אלמנה זה קשה מאוד. ובאמת, לתת לה יד, להיות איתה ביחד, לתת לפעמים איזה בת שירות שתלווה אותה. בשנה הראשונה כרגע אנחנו, יש לנו פרויקט כזה. ובאמת, לעשות, לנסות... לעשות טוב עד כמה שניתן במצב שנוצר, המצב המורכב שנוצר. <מדים> זה כאילו המשימה שלנו. מדהים. עכשיו, הכובע הקודם שלך היה בירור יהדות, נכון? כן. באמת, אני התעסקנו בבירור יהדות, לעזור בעיקר לבתי הדין הרבניים, להגיע לאנשים שבאים, רוצים להתחתן במדינת ישראל בחתונה יהודית, אבל הם צריכים להוכיח את יהדותם. בעיקר התעסקנו עם דרום אמריקה, אוקראינה ורוסיה, שם זה המקומות היותר מורכבים. איך אפשר לדעת, באמת, שאדם הוא איבנט יהודי, אני יודע, יש, אז יש מושג שנקרא ביהדות "משיח לפי תומו". Okay. מה שקרה, ניסי ניסים בברית המועצות לשעבר, הם לא ידעו כשהם כותבים שבקומה הרביעית גרה משפחת זו וזו, ויש לה שלושה ילדים, ויש לה עובדת גויה, והכל כתוב ומתועד, הם לא ידעו שהם כותבו את זה בשבילנו, בשביל ההוכחת היהדות. נספר איזשהו סיפור ככה מצמרל, לפעמים אנחנו מזלזלים, מה זה משנה איפה ניקבר? Mm -hmm. בית העלמין הזה, בית העלמין ההוא, מחוץ לגדר, בתוך הגדר. יום אחד מגיע לאחד, בחור, אני חושב תולדות אהרון, תולדות אברהם יצחק, ממאה שערים, mm -hmm. עם פסים, אומר, בית הדין שלח, אות, שלח אותי אליכם. אני אומר לו, מה הסיפור? הוא אומר, היה לי חבר בקהילה, הגיע מאוקראינה לפני הרבה שנים, הוא היה הררי בלי משפחה, mm -hmm. ולפני חודש הוא נפטר. Okay. וראינו בתעודת הזהות שהוא כתוב שהוא לא יהודי. Wow. וקברנו אותו מחוץ לגדר. אמרתי לו, נו, אז מה הבעיה? אז הוא אומר, אבל מאז אני הייתי חבר טוב שלו. כל יום הוא בא לי בחלום ואומר לי, אני יהודי, אני סובל, סובל בקבר. ש... אמרתי לו, יש עניין בגמרא, אמרתי לו, חוץ ממך הוא בא לעוד מישהו? הוא אומר, לרב שלנו הוא בא פעמיים, אבל אני הייתי חבר שלו, הוא בא לי כל לילה. וואו. בקיצור, קראתי לבררים אצלנו, מתברר שהבחור הוא מאודסה, אמרו שבאודסה יש לנו ארכיונים טובים, <laughs> ועשינו בדיקה. ומצאנו שהוא יהודי משני הצדדים, מאבא ואימא. וואו. מה שקרה, כשהוא עלה לארץ, אמר לי, בכל מקרה הולך לקהילה חרדית. ואני עליתי מכוח חוק השבות, אז לא משנה שיגידו שאמא שלי יהודיה או לא יהודיה, וכשביררנו, ואז העברנו אותו, דאגנו שחבר'ה כדי שיעבירו אותו לבית עלמין יהודי, והוא הפסיק לבוא לו בחלום. אז מה, מגיעים לעיר פותחים ספרים? פותחים, יש גם, יש ארכיונים, פותחים ארכיונים, פותחים ספרים. מגיעים גם בדרך לא דרך, אני לא יכול לפרט ככה, אבל מגיעים לכל מיני מקומות שמבקשים מהאנשים שיעזרו לנו אפילו בשכר כדי להביא את הנתונים. <אז <אז זאת אומרת, בבק... לא יש לנו ששים משמחים, בואו... לא, בוא... לא, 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 זה עולה כסף לפעמים, מתחת לשולחן ומעל לשולחן, אבל בסוף אנחנו מגיעים... אני אגיד את זה בצורה ככה, השגחתית, לא קרה, אני חושב, שמישהו יהודי שלא מצאנו משהו. וואו. זה פשוט מדהים לשמוע, לראות את הדבר הזה. מה מחפשים באמת? כאילו, מה, סמני יהודי? מחפשים אה, אה, נתונים שכתוב איפשהו, שבאמת המשפחה היהודית, או בבית העלמין רשום איפשהו, או שמגיעים שה... <אד> מגיעים לדורות אחורה, כאילו, <אד> זה... <אד> <אד> זהו, ונחזור לעמותה, למשפחה אחת. Uh, אז באמת uh, אנחנו רואים שבאמת הדבר הזה uh, נותן, אנחנו יש לנו היום, אחר הצהריים במקרה, לא, mm -hmm. אין מקרה, הכל מאת השם, יש לנו, אנחנו מחלקים תיקים לילדים יתומים, תיקים לכיתה א', שעולים לכיתה א', ומשפחות uh, של אחים של פצועים, או uh, uh, גם, גם אחים של פצועים, גם שכולים. וגם יתומים, mm -hmm. בסופו של דבר, יתומים בסופו של דבר הם מקבלים את התיקים. המשפחות שכולות הן די מוכרות, אבל יש משפחות של פצועים, נכון? כן, אתן דוגמה. בזה? אחת הבעיות במשפחות של פצועים, שיש לקונה בחוק של המדינה, שמשפחה של פצועים ייקח שנתיים-שלוש להכיר בפצוע. יש לנו כרגע את הפצועים מאלעד, שלושה פצועים שנפצעו עם גרזינים בראש, לא איזשהו משהו שנתקעו evet. בתאונת דרכים, נפצעו מפיגוע. אין. לאשתו לה, לה, של הפצוע כסף לנסוע מאלעד לבית החולים תל השומר, שם הוא נמצא בשיקום. Wow. כלומר, בסופו של דבר, אני, אני אמרתי שהמדינה, פצוע קשה, לא מדבר פצוע קל, קשה, אנוש, שתשים 100-150 אלף שקל באותו רגע של הפציעה, לא שהמשפחה לא תתעסק בשטויות. היום אנחנו עוזרים להם, יש לנו תורמים וזה שעוזרים כדי שהמשפחות האלה יוכלו גם, הרי יש גם... על... יש גם אשתו של הפצוע, ויש גם את ההורים של הפצוע. גם להם הם... יש להם בן, לא משנה אם הוא נשוי ויש לו שמונה ילדים, אבל הוא בן שלהם. אז גם להם צריכים לדאוג לנסיעות. כלומר, כל התהליכים כל הנקודות הקטנות האלה שלפעמים לא פורטים mm. אותם לפרטים, אנחנו מתעסקים בזה. מעניין. ו... <חשם> עכשיו, סתם, אני אשאל משהו קצת... כל משפחה, חס ושלום, אם קורה משהו, אז לך זה, זה פציעה פיזית, מה שאני פתאום קיבל על זה מחלה מסוימת. אז כולם מתמודדים בעצם, רוצים לנסוע למשפחה, רוצים לנסוע למשהו לה... כן, יש אבל, אבל יש הבדל משמעותי כן. במשהו שהמדינה שהמד... אחראית על הביטחון שלנו. Mm -hmm. אם מישהו עכשיו עשה תאונת דרכים, ולא עלינו אור שחלה בס... במחלה, שני ההורים okay. שלי חלו okay. בסרטן ונפטרו, okay. אז זה משהו אחר, זה עניין okay. של המשפחה, ויש קופת חולים, ויש ביטוח. Okay. אבל אם פיגוע, שאנחנו כמדינה אחראית אחראים על הביטחון של האנשים, okay. ומישהו נפגע, אז אנחנו אחראים לדאוג לו, זה, זה בחוק. זה, זה הרי ישבו לגבי ש, אה, מישהו שנרצח, התנאים הם כמו תנאים של חייל היום. וואו. כן, מקבלים תקציב עד סוף החיים, האלמנה כלומר, התנאים הם אותם תנאים, אבל רק בפצועים עדיין לא ישבו. אבל מעבר לזה, איך אמרה גולדה מאיר שהקימה את הביטוח הלאומי? מדינה לא יודעת ללטף ראש של ילד קטן. <מח> בסופו של דבר, כדי להגיע לילדים האלה, וליצור להם קבוצת שווים, שהם יכולים לדבר עם חברים. הם יושבים עכשיו בכיתה, כל הכיתה שלהם לא מבינה מה זה להיות יתום. לא מבינה, ברוך השם שלא יזכו, אבל לא מבינה מה זה להיות יתום, ולא מבינה מה זה שהייתי כרגע עם אבא שלי ומישהו הרג אותו לידי, לא מבינים, אי אפשר להסביר את זה. <אח> אבל כשהם נמצאים עם קבוצת השווים שלהם במחנה או בשבת או בזה, אז הם יכולים לדבר. אני הייתי בלא מזמן, היה נופש של הורים שכולים. <אח> וזה גם מגיעים דתיים, גם לא דתיים, גם חרדים, פשוט מדהים לראות את זה, כי את עם ישראל ביחד. חבל שמתאחדים בזה, צריך להתאחד יותר גם בשגרה. וישב לידי איזה מישהו. שאלתי אותו, מי אתה? אומר לי, אייל מגני. שאלתי אותו, מה מה אתה עושה פה? הוא אומר, לפני שלושה שבועות הבן שלי בתל אביב נרצח שם בפאב בתל אביב. אני אומר לו, וכבר עכשיו אתה בא לנופש הורים שכולים? הוא אומר, כן, זה פה מחבקים אותי, מבינים אותי. אותי. אני אומר, זו נקודה מאוד מאוד חזקה. <חזוק> קבוצת השווים היא נקודה מאוד מאוד חזקה. זה סוג, יצרו סוג של קהילה ב-20 שנה האחרונות שמבינים אחד את השני. יש לנו עוד מעט, עוד כחודש נופש, בעזרת חודש וחצי, של נשים חרדיות, אלמנות. שהבעלים שלהם נרצחו בפיגועים בשנים האחרונות, והם יוצאות לטוסקנה באיטליה, לאיזה בית של מישהי שהזמינה אותם, יחד עם העמותה, יחד עם מטפלים, ועושים שם, מחזקים אותם, שיבואו יותר חזקות לילדים שלהם, בעזרת השם. תראה, הצטרפו לך, אם שנים הרבה סיפורים של השגחה, הרבה דברים כאלה שמכוח הדברים... כן. יש ספר על הדבר הזה, נכון? כן. תן לי איזה סיפור אחד, זאת אומרת, שמה זה? סיפור שמאפיין זה ספר. Uh, יצא לי הרבה פעמים לנס, לעזור לאנשים בכל מיני התרמות. Uh, אני, אני צינור, אני כלום, כאילו, עם ישראל מתוק. יום אחד מגיע אליי במוצאי שבת אחד מישהו מאזור גושי ציון, ואומר לי, אני יכול לפגוש אותך מוצאי שבת? אני אומר לו, כן, אני יכול להגיע אליך עכשיו? כן. מגיע אליי, יושב איתי ביחד בחצר, במנהלה אני לא אשכח את זה, ואומר לי, אתה מכיר את הבעיה שלנו? אני אומר לו, אני יודע, יש לכם ילד בן... 12, 13, 14, ואין לכם יותר ילדים. הוא אומר לי, כן, ואנחנו רוצים לעשות פונדקאות. אמרתי לו, אתה מבין מה המשמעות של פונדקאות? אז הוא אומר לי, כן, 280 אלף שקל. אני אומר לו, וכמה אתה מאמין שנביא את הכסף? אז הוא אומר לי, 100 אחוז. אמרתי לו, אם 100 אחוז, אני איתך. אם אתה אומר לי 99 אחוז, אני לא איתך. ש... אמונה זה, זה הבסיס. ואז אמרתי לו, פתח את הידיים ככה, פרוס את הידיים, תסקה לשמיים, וקדוש ברוך הוא. עוד שלושה ימים מיום כיפור, ביום שלישי יום כיפור. יום כיפור אנחנו, עד יום כיפור אנחנו מביאים את הכסף. וואו. יום ראשון בלילה שלחנו את ההודעה הראשונה, שש שעות לפני יום כיפור הגענו ל-180 אלף שקל. מכובד ש... מאוד. ואז אני מקבל טלפון, שלום, קוראים לי ככה וככה, ניסית, השם היה לי מוכר, הסתכלתי, בן אדם, מפה, מפה, עד למט, כולו קעקועים, עגילים, נזמים וזה, גר בתל אביב, דמות מוכרת. גוש עציון, מתנחלים, זה דתיים, הדבר הכי רחוק ממנו. ואז הוא אומר לי, תגיד לי, אתה קשור לזוג הזה מפונדקאות, מגוש עציון? אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, איפה אפשר לתרום? אני אומר לו, דרך עמותת מקימי, סעיף 46. הוא אומר, עזוב סעיפים, עזוב עמותות, תן לי את המספר חשבון שלך. אמרתי, לא, מספר חשבון שלי, לא, תתקשר לבן הזוג. הוא יגיד לך לאיפה להעביר. אחרי עשר דקות הוא שולח לי תמונת מסך הבחור, הוא תרם 120,000 שקל. וואו, וואו. כשעשיתי את ה... ביום כיפור הגעתי, עשיתי את הווידוי, פרצתי בבכי ואמרתי, הקדוש ברוך הוא. הוא, אין סיכוי שהוא עכשיו בבית כנסת. אין סיכוי, בעולם. אבל אני שומע בשמיים שאתם מדברים רק עליו, רק על היהודי המתוק הזה. ואני אומר, אני פוגש את זה כל הזמן. עם ישראל מתוק, עם ישראל אוהב, אוהב לא מזמן, העברתי סתם איזו הרצאה לבית ספר בשוהם. אני מעביר הרצאות מקיבוצים, חילונים, למתנחלויות, לחרדים, העברתי בעמנואל וישב לי מקדימה אבא, עם חולצה של מרץ. גם הסתיר לילדים, אלה ישב מקדימה, אבל מה אתה מסתיר כזה גדול? <laughs> סוף ההרצאה, הוא בא אליי, ואומר לי, אתה יודע שחיפשתי אותך? אמרתי לו, נו, ומה מצאת? הוא מצאתי את העם שלי. מצאתי את המשפחה שלי, מצאתי את הזהות היהודית שלי. וואו. זה מה ש... אפשר לתת לך חיבוק? אמרתי לו, בשמחה, התחבקנו והוא הלך. אני אומר, עם שלנו מתוק, עם שלנו מלא בנתינה, גומלי חסדים, אני רואה את זה כל הזמן, מכל... איך אפשר לגרום לזה? איך אפשר לגרום באמת לאדם שכביכול, תראה, הוא הצד השני של המתרס הפוליטי לפחות, איך אפשר לגרום, לגרום, לגרום לחבק אותך בסופו של דבר? מה? מה הסוד? אהבה. אני זוכר אחרי רצח רבין, הגיע אליי איזה מישהו, הייתי עם אשתי בסופר יום אחרי הרצח בירושלים, בשכונת קטמון, שכונה מאוד ברנג'ה החילונית, הירושלמית הזה. ופתאום אני, מישהו, מעמד באמצע סופר, היינו הלכנו לקנות שם קניות בסופר. סופר יקר כזה, יוקרתי, זה לא אושרד. בקיצור, <laughs> ואז הוא אומר לי, אתה רוצח, אתה רצחת ראש ממשלה, וצורח וצורח. מצד הדין, היה צריך לקבל סתירה. בואו נגיד את האמת. ואז אני מסתכל עליו ואני אומר לו, אתה אח שלי. ואני אוהב אותך. ויצאתי. אני הולך עם אשתי בחוץ, פתאום אני אקבל מכה כזאת מאחורה. אמרתי, הוא גם רוצה, הסתובבתי, אמרתי, הוא גם רוצה, רוצה, רוצה להרביץ לי. וואו. ואז הוא עם דמעות בעיניים, הוא אומר לי, אח שלי, אפשר לחזור איתך לסופר? אמר לו, מה, לבקש סליחה לפני כולם, וואו. הגעתי בך. עכשיו אני רואה את זה כל הזמן, להגביר אהבה, פחות ביקורת, לדבר. יש לנו קבוצה, הקמנו חילונים, דתיים וחרדים. יש לנו 20 חבר'ה מתולדות אהרון. ש... מגיעים. יושבים ביחד, אני לא מזמן היינו בכנרת. עשינו ניגון מיוחד. חורשת האקליפטס, <חורש> עומדים ביחד ושרים. וכולם, יש כללים. אין פוליטיקה, אין ביקורת, רק אהבת חינם. ואתה שומע שם סיפורים. אחד אומר, אני אתאיסט, בן של אתאיסט, נכד של אתאיסט. לפני כמה שנים הייתי ביום כיפור עם הבת שלי בבית הכנסת הגדול באיטליה. והבת שלי אומרת לי, אבא, מה זה הסיפור הזה פה? ما, מה קורה פה? אומרת לו, אנחנו לא יהודים, אנחנו ישראלים, נכון? הוא אומר, באותו רגע נפל לי האסימון. שבת אחר כך השתיד לי כנרות, וואו. ואני עשיתי קידוש, ואמרתי, אני לא אעצור מסורת את השלושת אלפים שנה. וואו. עכשיו אני אומר, שם נמצא עם ישראל. שיידע לקבל אותו באהבה, בשמחה, ברגישות. אין חילונים, דתיים, כולם. אני רואה יהודי, אני שמח. אוהב אותו, בא לי, בא לי לחבק אותך. <laughs> <אחרי> <laughs> <זה שתידון>. <laughs> ככה, <laughs> אני אומר, <laughs> ככה לחבק, לאהוב, לקבל, לא להיות עסוקים בכל הזמן לבקר, לתת לפוליטיקה. לא... <laughs> אין פוליטיקה בעם ישראל. <laughs> עם ישראל מתוק. עם ישראל זה עם של נתינה. <laughs> אני רואה את זה גם בתרמות שאני עושה. כל, ברוך השם, בשלושה שבועות האחרונים אני מחתן את הבת שלי מחר, <מח> ברוך <מח> השם. <מח> אז בשלושה יצא לי הקדוש ברוך הוא זימן שלוש חתונות. חתונה אחת של זוגרים, חתונה אחת של בחור יתום מאבא ואימא, ועוד יתומה, חרדיה שממש השבוע גם מתחתנת. ואתה יודע, מיטו, כולם תורמים לשחקנים כדורגל מנבחרת ישראל. כולם תורמים. עם ישראל מתוק, מלא נתינה, מלא אהבה, מלא רצון לעשות טוב. וזה הסיפור שלנו. מדהים. אורי, תודה רבה רבה. שמחה. אז אני חושב שכל אחד מאיתנו צריך להתחזק בזה, באמת להבין את היופי של עם ישראל, את האהבה ההדדית הזאת, שמאחורי כל החיצוניות, יש נשמה אחת גדולה, ושצריכה חיבוק. אני חושב שכל אחד מאיתנו, זה ארון אח שלי. אני אוהב אותך. אני חושב שככה נתחזק. תודה רבה, אורי, שהיית איתנו. תראו, לפנות, ילדה בת 12, יכולה להקים עמותה שתשמח כל כך הרבה לבות אה, מאותגרים, בסדר? אני רוצה שגם אנחנו נחשב על משהו שאנחנו נעשה לעזור לאחרים. תודה רבה על ההקשבה, תודה רבה על שהייתם איתנו. אם תיכף נשתמע בעזרת השם, התוכנית הבאה. כל טוב ולהתראות.